הפתיחה. צהוב מול אדום, צהובים לכדור הראשון. הניסיון הזה נגמר בידיים של ליאור אליהו. אוחיון, לא יוצאים אליו, והוא מדייק. חלום. סטיל בצד השני, הנה שתיים, אנד וואן. טון ג'יימס עכשיו. פלס גונב את זה עכשיו, יגמור את זה בדנק עד הסוף. ככה. ירושלים ביתרון, 15-14, יתרון ראשון הערב, 3:35 על השעון. סירה רעה מאוד, פלניניץ' שהיה שם, זהו פניני שהולך פנימה עד הסוף, ומדייק. הוא מתקין לנקודה אחת בלבד את ההפרש של ירושלים למכבי, יהיה עוד כדור אחד. ג'יימס רוצה את הכדור, לנדסברג הולך אליו, הנה דנקן, איתו. ג'יימס מסובב אותו, ומדייק, איזה סל קשה, דנקן שמר טוב. פול ירושלים, צריך לומר את האמת, זה הקצב שלה, זה לא רק היתרון, היא פשוט הקבוצה היותר טובה על המגרש בשלב הזה, למרות איבוד הכדור הזה שמחרפן כאן את דרוקר לידינו, אליהו להיקמן, ומכבי מקטינה קצת ההפרד. 50 שניות אחרונות, אבין סמית מוצא את שון ג'יימס עם סמואלס, מעליו מדייק, וג'יימס ביכולת טובה הערב, יש לו 10 נקודות, מגיע לוגן מאחור וחוסם אותו, דנקן עודף, אליהו כל הדרך, ככה יורדים למחצית, זה מכבי ביתרון 3. דווין סמית עם קורטניפל שם, עובר אותו וגם מוציא ממנו פאול. ג'וש דנקן אאוט לגמרי, אליהו בצד השני, דנקן גם לא שומר. עוד עיבוד כדור של ירושלים, לוגן, דווין סמית, רוקיו לוקח פסק זמן לפני שהמשחק הזה בורח לו. טפירו מרחוק, קורטני פלס חוזר עכשיו לשלושה של ירושלים, מוציא את זה לג'וש דנקן מול קנר מדלי, נכנס עליו ומשיג את הנקודות, גם עבירה. הנה סטיל מרחוק לשלוש והכדור שלו נכנס. וזה דיברנו בתחילת המשחק על ירושלים הגבוהה והמסיבית. קורטני פלס מדייק, הוא האיש שקצת מחזיק את ירושלים גם ברבע הזה. נימה לשון ג'יימס, איפה סמואלס? סמואלס יוסף הפיק אנד רול. 7 שניות להתקפה של ירושלים, שחקים לרוחב, טפירו יורה וקולע לשלוש. טפירו מקטין לשש. קשה שם בסמואלס, היה שם עבירת תוקף, דרוקר בתוך המגרש, דורש עבירת תוקף, גילי עובד עם סימון לא לא לא. אליהו, ליאור אליהו עם 20 נקודות הערב, האי של מכבי. ג'יימס רוצה את הכדור, אבל דווין סמית מרחוק. זו השלשה שאולי גומרת עניין הערב. שון ג'יימס, אליהו חופשי בפינה, הנה ג'יימס ראה אותו, וליאור אליהו עם שיא אישי, 22 נקודות. הנה. חטיפת כדור, אוחיון להיקמן, שואו טיים! מכבי גומרת עניין, זהו. סיומו של משחק מספר 1, מכבי תל אביב 1, הפועל ירושלים 0, 91-73, יום חמישי במלחה, ירושלים תילחם על החיים, מכבי תנסה לגמור עניין.